כל ארבע שנים יש אירוע מכונן במדינת ישראל. מכונן במלוא מובן המילה, וזה אירוע של חילופי רמטכ"לים. אני זכיתי בתור ילד שנולד 9 שנים לפני הקמת המדינה, לזכור את כל 21 חילופי הרמטכ"לים של מדינת ישראל. אני רוצה לומר לך, יקירי גדי, הרמטכ"ל היוצא, הייתי פה לפני 4 שנים, והציפיות ממך היו ציפיות גדולות ביותר. ואני רוצה לומר לך, גדי, אדוני הרמטכ"ל, שמימוש הציפיות היה מעל ומעבר לכל מה שאחד ממנהיגי ישראל חלם שיהיה. עשית ועשית הרבה יותר. בתקופתך לא הייתה מערכה שקיבלה שם, אבל אולי המערכה הקשה, הסיזיפית, המעייפת והמאתגרת ביותר של המערכה בין המלחמות הייתה כל הזמן, ואתה עשית דברים שעוד ההיסטוריה של מדינת ישראל תוכל להבין עד כמה היו חשובים. עשית והצלחת, ואנחנו פשוט מבקשים לברך ולהודות לך. אדוני הרמטכ"ל הנכנס, אביב יקירנו, היית לאחד הרמטכ"לים שהוכן לתפקיד אולי יותר מכל רמטכ"ל אחר. היית בכל התפקידים ובכל המערכות המרכזיות, ותקופה ארוכה שימשת כסגנו של הרמטכ"ל היוצא גדי איזנקוט. ועשית לך דרך אשר כולנו יודעים שאתה האדם הנכון, הרמטכ"ל הנכון במקום הנכון. הרמטכ"לים שלנו הם הרמטכ"לים של כל צה"ל, הם הרמטכ"לים של צבא העם, הם רמטכ"לים של כולם, לא רמטכ"לים של ימין ולא רמטכ"לים של שמאל. מובחר הוא בין המובחרים מבני עמנו יוצא, מובחר הוא בין המובחרים מבני עמנו נכנס. ברוך אתה בצאתך, ברוך אתה בבואך. היו ברוכים. כבוד הנשיא, אני רואה סמליות רבה בעובדה שאנחנו מגיעים לכאן, למשכן הנשיא, אחרי שהיינו בהיכל הזיכרון הלאומי לחללי צה"ל וביקור בכותל המערבי. אני אומר את זה משתי סיבות עיקריות. אחד, מוסד הנשיאות מבטא את הממלכתיות, שהיא מושג מעצב בעשייה של צה"ל. והדבר השני, זה היחס החם שיש לצה"ל, האהבה הגדולה, הגיבוי ובעיקר העצה הטובה שליוותה אותי בכל התפקיד, ואני משוכנע שזה יימשך בתפקיד של אביב. ואם יש איזה לקחים אחרי 4 שנים, אני מציע לך לשקול להחזיר את השירה בציבור ביום העצמאות. נראה לי שפספסנו משהו. מטבע המצב אני מרגיש אחריות מאוד מאוד גדולה. באותה נשימה אני באמת מרגיש ביטחון רב בגלל האנשים שיש לנו. אז אני מבין היטב את גודל האתגרים, בטוח שהאנשים ידעו או להמשיך אותם או לפצח אותם ולייצר את המענה כפי שצריך. וברוח הדברים שאמר הרמטכ"ל היוצא גדי, אני אוסיף עוד מילה על בית הנשיא. בית הנשיא הוא לא רק סמל של ממלכתיות, הוא גם סמל של אחדות. ואני אעשה הכל כדי שצה"ל יהיה מקור של אחדות לכל החלקים בעם, שמכבד את כל האנשים מכל הזרמים ונותן מקום לכולם לפעול, לחיות, לשהות, כשכל אחד מרגיש שזה הבית שלו.